שאנחנו נוכל לראות את התיק יותר ברור, למה זה מפריע לנו בעין. רוצים לוודא שזה התיק שטיפלנו בו. כן. מוציא משהו מהכיס. זה לא, רגע, תשאר על זה. התרסיס, אני רוצה לראות איפה זה. זה כאילו שהוא פצוע כבר ברגל. רגע, אני רוצה לראות אם הוא... לא רואים. לא רואים איפה זה.